Thank you. Welcome. תודה רבה. איזה כיף שאנשים עוזרים. אמנם לא תמיד, אבל העזרה לאחרים היא דבר כל כך מובנה בהתנהגות שלנו, במשפחה, בין חברים, ואפילו בין אנשים זרים. בבקשה. עד שקל לנו לשכוח עד כמה זה דבר שאינו מובן מאליו. חשבתם פעם למה אנחנו עוזרים לאחרים? למה לא לעזור? הכי קל לשבת בצד ולתת לאחרים להתאמץ. אבל למה לעזור? השאלה הזאת מעסיקה חוקרי התנהגות מכל העולם במשך עשרות שנים. והתשובה לכך הגיעה ממקום ממש לא צפוי. מכאן, משמורת שזף שבערבה. ואם להיות יותר ספציפיים, מהציפורים הקטנות והנחמדות האלה, הזנבנים. יש לי כאן מתנה בשבילם. זחל של חיפושית קמח. מעדן לכל זנבן. אני הולך לזרוק את הזחל הזה ביניהם, ובואו נראה מה יקרה. הופ, מי שתופס את הזחל זה גאטסטאק. זכר צעיר, אני מזהה אותו לפי הטבעות שעל רגליו. גוונים, צהוב, טבעת כתום. אבל רגע, גאטסטאק לא אוכל את הזחל. במקום זה, הוא מסדר אותו במקור ומתופף איתו. בואו נראה לאן. הוא עף איתו לכן. הוא נותן אותו לאחיו הקטנים. זה מדהים. הוא נאבק מקודם עם יתר חברי הקבוצה על הזחל, ובסוף הוא בחר לתת את המעדן הזה לגוזלים הקטנים בקן. על מנת להבין למה גאטסטאק השובב מתנדב לפעמים לעזור, אנחנו צריכים להכיר את משפחתו, משפחת הזנבנים. אור ראשון עולה על שמורת שזף בערבה. חברי קבוצתו של גאטסטאק מותחים כנף ופוקחים עין אל בוקר חדש. את שעות הלילה העבירה הקבוצה בצפיפות יחדיו, וגם במשך היום יימשכו המגע הפיזי והקרבה. חיפוש מזון, משחקים בחול וסידור נוצות הדדי, זהו סדר יומם השגרתי של הזנבנים. הציפור הקבוצתית היחידה בישראל. שמורת שזף ממוקמת במדבר קיצוני, בלב הערבה. ונופיה פתוחים, רחבים וצחיחים. למרות המראה השומם, השמורה היא בית לבעלי חיים רבים, החולקים את המדבר יחד עם הזנבנים. במשך למעלה מ-40 שנה, חוקרים בני הזוג אמוץ ואבישג זהבי את הזנבנים. מה סוד הקסם של הציפורים הקטנות האלו? ראשית כל זה נחמד, להיות בחברת ציפורים, שאתה מכיר אותו משית כל אחד מהם. הם חיים בקבוצה, במערכת שיתופית, שלא קיימת בשום ציפור אחרת בישראל. ואין דבר יותר נחמד מרחילות. ואנחנו עוסקים כאן באיסוף רכילות על מה שקורה בין הזנבנים. קסם הזנבנים משך גם חוקרים נוספים מהארץ ומהעולם. בנוסף, אלפי מבקרים נוהרים על השמורה הקטנה הזו כבר כמה עשרות שנים כדי לצפות בזנבנים. מדי כמה בקרים, באור ראשון, עוד לפני הזריחה,
הזנבנים מצטופפים במקום פתוח בנחלתם ויוצאים בריקוד טקסי. במשך הריקוד, כל זנבן מסרק את נוצותיו. הם נדחקים זה אל זה בכוח ומנסים לתפוס מקום בין שני זנבנים צמודים. אולם במשך רוב שעות היום, הזנבנים משחררים מזון שאינו ממש שכיח במדבר. עיקר מזונם הוא חרקים וחסרי חוליות קטנים שהם מוצאים בחפירה או על פני הקרקע. גם עצי השיטה מספקים מזון מגוון למי שיודע למצוא אותו. מציאת זחל מתחת לקליפת שיטה אינה דבר פשוט. אך הוצאת זחל מתוך ענף היא מבצע מסובך בהרבה, הדורש מיומנות, ניסיון ומאמץ לא מבוטל. במרבית המקרים אוכל כל זנבן את המזון שמצא. אך מזון גדול יותר, כגון זוחלים קטנים, מושך לעתים פרטים רעבים המוכלים על כבודם ומנסים לאסוף שיירים. במקרה זה, גצטק הצעיר לא עומד בפיתוי למראה הלטאה הסיסית אצל הזנבן הבוגר. הזכר הבוגר החליט לוותר לגצטק שהצליח לחטוף לו את הלטאה. צוף פרחי הרנוג ופירות התד מספקים תוספת מתוקה לתפריט. כשהזנבנים אינם רעבים, הם עסוקים בפעילות חברתית. הבוגרים מעדיפים את הסינוצים, בהם הם נצמדים זה אל זה ומסנצים אחד את השני. הצעירים לעומת זאת מעדיפים לשחק. היאבקות ומרדפים הם משחקים מועדפים. מחקר הזנבנים עוקב אחרי כ-20 קבוצות בשמורת שייזף. הזנבנים מורגלים עד כדי כך שהחוקרים יכולים להסתובב בין חברי הקבוצה, לצפות בהתנהגותה מטווח קרוב, לראות כל אינטראקציה קטנה ולשמוע אפילו את הקולות החלשים ביותר. כל הזנבנים בשטח המחקר מטובעים על ידי החוקרים עוד באותם גוזלים בקן. בהתאם לסדר הטבעות ניתן לכל זנבן שם, והחוקרים יכולים לזהות באיזה פרט הם צופים בכל רגע נתון. הזכרים והנקבות דומים בצבעיהם, אך החוקרים יכולים להבחין ביניהם לפי צבע קשתית העין. לזכר, קשתית בהירה, בעוד לנקבה, קשתית כהה מאוד. קבוצת זנבנים יכולה להיות זכר ונקבה לבדם, אך בדרך כלל היא מורכבת משלושה עד שמונה זנבנים בוגרים, זכרים ונקבות, אליהם נוספים הפרחונים, זנבנים צעירים שזה עתה פרחו מהקן, וצעירים עד גיל שנה שהקבוצה הצליחה לגדל במשך עונת הרבייה. בעונה טובה, קבוצה הנמצאת בנחלה עשירה יכולה לבצע 3 ואף 4 דגירות מוצלחות, ולהגיע בסוף הקיץ למספר של כ-20 פרטים בקבוצה. בכל קבוצה קיים מדרג היררכי ברור,
וכך ישנו הזכר הראשון במדרג, השני, שלישי וכך הלאה. בוגרים בכירים על צעירים וזכרים בכירים על נקבות, שלהן ישנו גם כן מדרג היררכי משלהן. בין אחים בני אותו גיל, המדרג נקבע בשבועות הראשונים שלאחר יציאתם מהקן, על ידי מאבקים אלימים. המדרג שנקבע יישאר בדרך כלל קבוע כל עוד הזנבנים חיים יחדיו. מרגע שנקבע המדרג, פוחתת האלימות הפיזית. מאבקים אלימים בין בוגרים הם נדירים, ומתקיימים רק במקרים מיוחדים, כשפרט מסוים מנסה לשנות את מקומו במדרג. הדרך היחידה לשנות את המדרג היא על ידי מרד, אך המרידות נדירות ביותר ויש להן השלכות מרחיקות לכת. המרד מתפתח לקרב אכזרי, לחיים ולמוות. במידה והמפסיד לא נהרג, הוא בורח והופך לפליט, ולא יוכל לחזור עוד לקבוצה, והמנצח מפסיד שותף להגנה על הטריטוריה. בגלל המחיר הכבד הכרוך במרידה, הזנבנים לרוב מעדיפים דרכים לא אלימות לשרור מקומם בהיררכיה הקבוצתית. כאשר הזנבנים מתבגרים, הולכת ופוחתת האלימות ביניהם ומתגברות הפעולות האלטרואיסטיות. מבין הפעולות האלטרואיסטיות, ההתנדבות לשמירה היא השכיחה ביותר. כאשר קבוצת הזנבנים עוסקת בפעילות שגרתית כמו חיפוש מזון, לרוב יימצא אחד מהם בשמירה מצמרת עץ או ענף גבוה וחשוף. נכון להשמיע קריאת הזרה בהתקרב טורף. הזנבנים מותמים היטב לסבך עצים ושיחים, אך טורף שמפתיע אותם בשטח פתוח יכול לתופסם בנקל. לכן, לשומר תפקיד חשוב מאוד בהתראה מבעוד מועד על סכנה מתקרבת. תפקיד השומר אינו קל, ונראה שזנבנים מתנדבים לעתים למשימת השמירה, גם אם הם עדיין רעבים. קל מאוד לבדוק האם הזנבן השומר עדיין רעב במהלך השמירה. אנחנו פשוט נציע לו זחל ונראה אם הוא בא אליו. הוא כנראה עדיין רעב. אחד מתפקידיו של השומר הוא להבחין בהתקרבות או פלישה של קבוצה זרה או זנבן זר לשטח הטריטוריה. כשהשומר מבחין באיום, הוא מודיע על כך והקבוצה מתכנסת מול הפולשים. לפעמים הם מסתפקים בהשמעת קריאות איום, אך אם הפולשים לא נסוגים, הקבוצה מסתערת אל עבר הפולשים ופורצת מלחמה. מלחמה בין קבוצות היא הרבה יותר מסוכנת ממלחמה בין פרטים בודדים, שכן פרט יכול למצוא עצמו מותקף על ידי מספר פרטים יריבים, מצב שקשה להיחלץ ממנו ללא עזרה משאר חברי הקבוצה. אך לעתים העזרה מגיעה באיחור. זכר אלפא זה למשל נפצע ברגלו במהלך קרב עם קבוצה שכנה. פציעה ממנה לא הצליח להתאושש. כמו במלחמה מול קבוצה יריבה, גם בהתמודדות עם טורף, הזנבנים מוכנים להסתכן. כאשר הם מגלים טורף כדוגמת נחש, הם מתקרבים בהתרסה ומתגודדים סביבו, תוך כדי השמעת קולות רמים והרמת כנפיים, ולעיתים ממשיכים ברדיפה גם כאשר הוא נסוג לסבך וחומק מהעמולה שנוצרה סביבו.
גם ההשתתפות בקרב וגם ההתגודדות מול טורף הן פעולות אלטרואיסטיות. זנבן הרי יכול להישאר מאחור ולא להסתכן בפציעה או במוות. אבל ההשקעה האלטרואיסטית הגדולה מכולן היא ההשקעה בכינון. בה זנבנים שאינם מתרבים עוזרים לגדל גוזלים שאינם שלהם. עונת הכינון מתחילה מיד לאחר החורף. החורף משנה את פני המדבר. הגשמים אמנם מועטים, אך אירועי גשם חזקים מרווים את האדמה הצחיחה והופכים במהרה לשיטפונות. צמחי המדבר, למודי יובש, ממהרים לנצל את הגשמים המועטים, והנביטה מתחילה מיד עם שוך השיטפונות. בתום החורף הקצר, מתעורר המדבר אל אביב בשלל צבעים. שמורת שיזף מתכסה בצמחייה חד שנתית ובפריחה מרהיבה. בתוך השפע האביבי הזה, עסוקים הזנבנים בהרחבת המשפחה. קבוצת הזנבנים בונה רק קן אחד, ובכל קבוצה יש לרוב רק נקבה מתרבה אחת שהגיעה מקבוצה אחרת, איתה מזדווג הזכר הבכיר, ולעיתים גם זכרים נוספים שאינם בניה. לאחר שבועיים של דגירה, יש תנועה בקן. הגוזלים מואכלים במסירות על ידי כל חברי הקבוצה. לאחר כשבועיים בקן וקצת שכנוע מהבוגרים, הגוזלים פורחים מהקן. תקופת הכינון דורשת מאמץ רב מכל חברי הקבוצה, שעובדים קשה כדי לטפל בגוזלים ובפרחונים החדשים, גם אם הם כלל אינם הצאצאים שלהם. למה לזנק ראשון אלי קרב? למה להשקיע בשמירה במקום לאכול? למה להאכיל אחרים בזחל שמצאת בעמל קורב? במקביל לתחילת מחקר הזנבנים, פיתח המוץ את עיקרון ההכבדה, המתייחס לאמינות בתקשורת בעולם החי. היום ברור לנו לגמרי שכל סימן וכל דרך שהוא יבוצע, הוא חייב להיות אמין. וכדי שמשהו יהיה אמין, הוא צריך לעבור בחינה. על פי עיקרון ההכבדה, מי שרוצה לפרסם את טבעו, צריך לעשות משהו שהמתחרה שלו לא יכול לעשות באותה מידה של הצלחה. טווס, המחזר אחרי טווסות, פורס לרעבה זנב ארוך וכבד, המוכיח שהוא הצליח לברוח מטורפים ולהילחם ביריבים, למרות ההכבדה של זנבו. זכר פחות מוצלח, ייאלץ להסתפק בזנב קטן יותר, או שלא יצליח לשרוד במידה וכן יגדל זנב הגדול מעבר ליכולותיו. אצל הטווס, הזנב המכביד הוא הבחינה. עיקרון ההכבדה יכול ללא ספק להסביר הכבדות פיזיות, אך ההתחרויות בין הזנבנים על עשיית מעשים טובים שכנעו את המוץ שעיקרון ההכבדה יכול להסביר גם הכבדות התנהגותיות כמו אלטרואיזם. ההתחרויות האלה שמפעם לפעם ראינו אותם, שכנעו אותנו שהזנבן שתורם לקבוצה מרוויח, כי אחרת למה אכפת לך שמישהו אחר יאכיל, או מישהו אחר ישמור, או מישהו אחר יילחם? ואז אמרנו,
דרך של הזנבן להראות עד כמה הוא טוב. הוא יכול להפגין את זה בזה שהוא נלחם בו ומנצח אותו, אבל הוא יכול להפגין את זה בזה שהוא עושה יותר דברים למען הקבוצה מאשר החבר שלו. כאשר החוקרים בחנו את הפעולות האלטרואיסטיות בין הזנבנים, הם גילו שהן אינן הדדיות. לדוגמה, זנבן יכול להכיל פרט נמוך ממנו במדרג, אבל פרט נמוך במדרג לא יעז להכיל פרט בכיר ממנו. זה עלול אפילו להיחשב כמרידה במדרג. אבל אם חשבנו שהבכירים יאכילו יותר את אלו הנמצאים בתחתית המדרג, טעינו. כל זנבן מאכיל בעיקר את הזנבן שנמצא ישירות מתחתיו במדרג. למרבה ההפתעה, הזנבן המיועד להיות מואכל לא תמיד סס לקבל את המזון, ולעיתים הוא מסרב לקבל את המזון ומתרחק. גם בהתנדבות לשמירה נמצאה התנהגות מפתיעה. אצל הזנבנים, לרוב רק פרט אחד שומר בזמן שחברי קבוצתו מחפשים מזון. אולם נראה שלא כל חברי הקבוצה מרוצים מכך שפרט מסוים נמצא בשמירה, למרות היתרונות הברורים שמעניקה השמירה לקבוצה. כשליש מההחלפות מצאנו נעשות תוך דקה מהרגע שהשומר עולה לשמור. לעתים קרובות, מי שעלה, שהחליף, יורד מיד מהשמירה. זאת אומרת, אפילו לא נשאר. מה שהיה חשוב לו זה היה להחליף את השומר. השליט מחליף את משנהו, הוא לא מחליף את הקטנים, הוא מחליף את משנהו בעיקר. אולם מדוע הזנבנים מתחרים ביניהם באמצעות פעולות אלטרואיסטיות? במרבית המערכות החברתיות, כמו בעדר יעלים, הזכר השליט מבסס את שלטונו באמצעות איומים, ובמידה והאיומים אינם משכנעים, האיום מתפתח לקרב. אם כן, מדוע אצל הזנבנים השליט מבסס את שלטונו באמצעות מעשים טובים ולא באמצעות איומים? איום זה מסוכן. ואצל זנבנים הם לא נלחמים פעמיים. אם פעם אחת ישנה מלחמה, אז נגמרה השותפות. אז לא כדאי להסתכן. אם יש לך דרך אחרת להראות שאתה שליט, אז היא פחות בולטת ופחות ברורה מהדרך של איום. אבל אם היא יכולה להחליף את האיום, אז הסכנה ש... בזה שאתה נותן למישהו בננה, זה יהפוך למלחמה, היא יותר קטנה מאשר אם אתה מאיים עליו שזה יהפוך למלחמה. הרעיון אם כן הוא פשוט. לוותר על אוכל שמצאת בעמל כה רב ולתת אותו לזנבן אחר או לגוזלים שכלל אינם שלך. זוהי הכבדה שלא כל זנבן יכול לעמוד בה באותה עמידה, ולכן מידע על ההבדלים בין הזנבנים. מי שמשקיע בטובת הקבוצה, את הסיכויים שלו להצליח, להשיג את החלק היותר גדול מהשותפות, הם יותר גדולים, על ידי זה שזה מבסס את השלטון שלו, או על ידי זה שהוא מראה לשליט, אני טוב ואתה צריך אותי, לכן תוותר לי. מרבית האינטראקציות בין הזנבנים מתרחשות מוקדם בבוקר. הפרטים הדקים של האינטראקציות מלמדים על מערכות היחסים ביניהם באותו יום. מישהו שומר על ראש העץ. זהו הזכר השני בהיררכיה. בואו נראה מה קורה. אני רואה מישהו עולה ומתקרב אליו. זה הזכר הרביעי. והוא נעמד מתחתיו ומתחיל להסתנץ. בכך הוא מסמן לו שהוא רוצה להחליף אותו בשמירה. אם הזכר השני לא ירד, הזכר הרביעי ייאלץ לוותר. בינתיים שניהם מסתנצים, כנראה כל אחד רוצה להיות השומר. הזכר השני החליט לוותר ויורד מהשמירה. הזכר הרביעי עולה לבסוף לשמור. אבל רגע, משהו נוסף קורה שם. פרט אחר מתחיל לעלות על העץ. זה הזכר השלישי בהיררכיה. הוא עולה עכשיו ישירות לזכר הרביעי עם אוכל במקור.
הזכר הרביעי עלה לשמור רק לפני פחות מדקה. הזכר הרביעי פוער את המקור לקבל את המזון. זו דרך שלו לאשרר את הנחיתות שלו במדרג לזכר השלישי. הזכר הרביעי מתחיל להסתנץ. זה סימן לזה שהוא לא רוצה לרדת מהשמירה. אבל עושה רושם שהזכר השלישי מתעקש וממשיך לעמוד לידו. והנה, הזכר הרביעי לבסוף מוותר ויורד מהשמירה. קיבלנו הדגמה יפה לשיחה בין שלושה זכרים, ולמורכבות היחסים בין הזנבנים הנעים תמיד בין שותפות לתחרות, בין הנכונות לוותר לשותף לבין הצורך לשמור על היוקרה. חלפה שנה וחצי מאז פגשנו את גצטק וקבוצתו לראשונה. לא כל הזנבנים שרדו, חלק מהקבוצות התפרקו וקבוצות חדשות נוצרו. אבל לשמחתנו, גצטק שלנו עדיין כאן. היום הוא הזכר השני במדרג בקבוצתו. פעולותיו למען הקבוצה רק התגברו והוא אף נצפה מזדווג עם הנקבה מספר פעמים. ככל הנראה, הוא האב של חלק מהדור הצעיר. בהחלט יש תמורה לנתינה.